נושא מן השק, וכותב שם פרשן בכיר, כמעט בלעדי, שמרצה בטלוויזיה, והוא אומר, עזבו את השידור הציבורי, הכוונה האמיתית היא לאפשר, רחמנא ליצלן, תחרות בערוצי הטלוויזיה המסחריים. מודה באשמה, אני רוצה תחרות. איפה הם היום הז'בוטינסקים שהודפים במעשה ובדיבור מכל וכל קרץ הממני הפשיזם המחלחלים אצלנו לאט לאט, אבל בטוח? שלום ראש האופוזיציה, חבר הכנסת הרצוג. שלום וברכה. הופעה ראשונה בזוג אופרת לדעתי, נכון? לא, ממש לא. לא? לא, מאז הבחירות, זו הופעה ראשונה, מאז הבחירות. עם הזוג הזה, כן. אגב, את משהו שאני לא יודע אם מר הרצוג יודע, אנחנו כולנו שירתנו באותו מקום בצבא. נכון. מה, גם ירון? גם אני. זה עכשיו, זה כנס... בעצם זה כנס יחידה, זה כנס יחידה 8200 כאן באולפן, אבל תגיד, מה הבעיה שלך? רק רוצים תחרות, מה הבעיה? הוא רוצה לפתוח, להרחיב. קודם כל, אמרתי לנתניהו ולליכוד בפרצוף, הם כבר מזמן מעלו במורשת ז'בוטינסקי, כשקוראים את כתבי ז'בוטינסקי, רואים באמת עד כמה שהוא היה דמוקרט אמיתי. והוא היה עומד היום במליאה, והיה אומר להם, תתביישו, תתביישו, זה מה שהוא היה אומר להם, כי הנאום של נתניהו הוא המשך ההסתה כלפי כל מי שמביא לנו מידע. נתניהו לא רוצה, לא רוצה שמי שמביא מידע, הוא לא רוצה, יזכה לבמה, והוא בוודאי לא רוצה תקשורת נשכנית או תקשורת ביקורתית. נוצר איזשהו היפוך תפקידים, כן? כי בוא, מה שנקרא, אם כבר הולכים על שיעור ההיסטוריה שהיום במליאה, אתה יודע, היו שנים שבהם מפלגת העבודה, מפה ההיסטורית הייתה בשלטון, ובוא נאמר ככה, גם בן גוריון ומנהיגי המפלגה שלך לא היו במשך שנים איזה חובבי דמוקרטיה. חסידי הפלורליזם התקשורתי. אתה לא מבין כמה אני מעריץ את בן גוריון על כך, שלהפך, הוא עודד תקשורת חופשית, הוא לא התערב, לא בעיתונים שקמו, לא במאמרי ביקורת, לא קרא אליו את האורחים ואמר להם תשדרו. היה דבר אחד, שכל ישראל לקח הרבה שנים עד שבעצם הוא נפתח לעולם תוכן אחר, אבל טדי קולק באמת, אי אפשר להגיד על טדי קולק, מנכ"ל משרד ראש הממשלה. לא, אבל היו עיתונים נפלטים. אולי נתניהו במלחמה שלו, שבו אנחנו יכולים לומר בינינו, המלחמה הזו היא בוטה, והוא הולך עד הסוף על הראש של התקשורת, יכולים לומר את זה כאן. אבל אולי הוא גם מצביע בצורה עמוקה יותר, חבר הכנסת הרצוג, על איזשהו תהליך שהתקשורת, ואני, אתה יודע, סוג של ביקורת תקשורת כאן, לא עברה במהלך השנים, כמו במוסדות אחרים, שהשאירו את זה לפלח מסוים של האוכלוסייה. זה פשוט קשקוש מוחלט, תקשיב. למה קשקוש? כי זה קשקוש. אבל המון מהציבור כי התקשורת היא מגוונת, אבל הציבור טועה. התקשורת היא מאוד מגוונת. אני יכול להעיד על עצמי, תשמע, אני חוטף מהתקשורת, חבל על הזמן, במיוחד מכם דרך אגב, ואני לא תמיד אוהב את זה, אתם גם את זה יודעים. מה עשינו? ועדיין אני חושב שזה חובתכם. כלומר, אני באמת חושב שמנהיג צריך להכיר בעובדה שהוא צריך לחטוף בלי חשבון, הוא יכול להתווכח, אבל מה שעושה נתניהו זה משהו אחר לגמרי. הוא הפך להיות שר התקשורת, וככה הוא מחזיק את השוק כמו ככה עם נתחי בשר, הוא יודע שהכל מבוסס על עקרונות כלכליים, הוא רוצה להקים ערוץ משלו ולשלוט בו, הוא מחפש משקיעים ותורמים, זאת האמת, כולם יודעים את זה, הוא רוצה שיהיה ערוץ, איזה משקיעים, איזה תורמים, כמו רוצה... ישראל היום רק בתקשורת, קשה לו, בטלוויזיה. תסתכל, ישראל היום, זה עיתון שאתה לא תמצא בו מאמר אחד שאומר ראש האופוזיציה צודק, אתה יודע את זה? עכשיו הם יגידו ידיעות אחרונות, זה לא נכון. בידיעות אחרונות יש הרבה מאמרים שלא רק מבקרים את האופוזיציה, אלא גם מצדיקים את ראש הממשלה. זה לא נכון, אתה יודע מתי ישראל היום כן יגיד שראש האופוזיציה צודק? שהוא יצטרף לקואליציה. זה נכון. הבנתי. זה אגב נכון. אז תכף נדבר גם על זה, תשאר איתנו. אנחנו נחזור אליך מיד מהר צור. אליך, ברק, אתה יודע, מדברים הרבה על זה שנתניהו יחלק את התיקים שיש לו, הוא בעצמו אמר את זה שבוע שעבר כאן בכנסת, אבל יש תיק אחד שהוא ישיר לעצמו, בייהוק ובייקוק, לא משנה מה, זה התיק הזה. אני מבין שיש רצון של פוליטיקאים למצוא חן בעיני כמה גורמים בתקשורת שרוצים לשמר את המונופול שלהם על מה שהציבור יראה וישמע. וזוהי בדיוק הסיבה שבגללה לקחתי על עצמי את תפקיד שר התקשורת. כי אני יודע שאני יכול לעמוד מול כל הלחצים וכל ההתקפות של גורמי התקשורת. בדיוק כפי שעמדתי מול גורמים אינטרסנטיים כשפתחתי את כלכלת ישראל לתחרות. עכשיו מעניינת אותי עמדת הארץ. באיזה נושא? בנושא הזה של התקשורת, אתה יודע, אני נגוע, ערוץ הכנסת נמצא בסוג של תהליך, אני מעדיף לשתוק.
תיקי מתבונן מן הצד. אני אגיד לך משהו. אני אספר רק סיפור. היה לנו תדרוך עם מר נתניהו בתחילת שבוע, כל הכתבים המדיניים. ושוב התחיל כל הבכי והנאי, עליהן ריבוי דעות, וכולכם חושבים אותו דבר. הוא תמיד אוהב גם להגיד שכולנו גם מצביעים אותו דבר, כולנו חושבים אותו דבר. לא משנה שאתה מסתכל על החדר ואתה רואה שבסוף עבדך הנאמן הוא... ספרת כיפות זרוגות, מה שנקרא. עבדך הנאמן פה הוא במיעוט. כן, זה לא, זה לא משנה. ואתה יודע, ואז אתה פשוט מגיע למסקנה, שנתניהו עם כל הבכי והנאי, לא מעניין אותו, לא שיהיה יותר חרדים בתקשורת, ולא שיהיה יותר דתיים בתקשורת, ולא שיהיה יותר אתיופים בתקשורת, ולא שיהיה יותר יוצא ברית המועצות בתקשורת. מעניין אותו דבר אחד, מעניין אותו שהתקשורת תהיה במצב שבו תמתח עליו, עליו מינימום ביקורת, ועל יריביו מקסימום ביקורת. ואת הדבר הזה אמרו נפתלי בנט ואילת שקד, וזה הרתיח את נתניהו. מה זה? תוך שנייה הפכו להיות שמאלנים. משתפי פעולה עם נוני מוזס, והודעות שבאמת ראינו הרבה הודעות מופרכות גם במערכת הבחירות, אבל הפעם זה באמת עבר את גבול ההזיה. לזכותם אני רוצה להגיד שהבן אדם האחרון שנתניהו דיבר עליו ככה, אתה זוכר את הודעת אפילו כדור פינג פונג לא עבר לו יד האוזן, הפך להיות שר ביטחון. יש למה לצפות. יש למה לצפות. השאלה, כמה מהסכסוך האחרון הוא באמת בעניין התקשורת, או שאתה יודע, מתחת לפני השטח, תרתי משמע זה עניין המנהרות. אני חושב שזה אפילו גם לא עניין המנהרות. יש פה עניין, וחשוב להגיד את זה, כי אנשים לא שמו לב. כולם בטוחים שנתניהו, כשהוא התחיל את התדרוכים שלו על צוק איתן, הוא הגיב למישהו. לא. לפני שבוע וחצי, ראש ממשלת ישראל התחיל אימות ומשבר פוליטי יזום. נכון, בגלל מול מרכיבי הקואליציה שלו. ואז זה הפך להיות המנהרות, משם זה הפך להיות תאגיד השידור. אז... מחר זה יהיה משהו אחר. יש פה משהו אחר, גדול הרבה יותר. כן, ואני לא אתפלא אם בסוף, אם בסוף, כמו שראינו בקדנציה הקודמת, נמצא איך בסוף נגיע למסקנה שבגלל עניינים שעדיין אנחנו לא יודעים עליהם, הוא יוביל לבחירות. אז אני חושב שאנחנו עדיין רחוקים, אבל אנחנו לא יודעים יותר מדי דברים בעניין הזה, אבל השניים האלה שנראה עכשיו, בוא נגיד את האמת, הם מטריפים את נתניהו יותר מכולם, במיוחד שאנחנו עשינו מה שעושים בטלוויזיה, הצמדנו אותם אחד לשני. בבקשה. נעשו שגיאות, והמבצע התארך יתר על המידה. אנחנו לא צריכים 51 ימים בשביל להכריע את חמאס, ואני סומך ידיי על מבקר המדינה, ואנחנו צריכים לקבל את ההמלצות וליישמן. יש מחלוקת בין ראש הממשלה לבין יושב ראש המפלגה שלך, נפתלי בנט. נפתלי בנט אומר, לא היה דיון בקבינט, ראש הממשלה אומר, בנט שקרן. אבל יש טענה, הוויכוח הזה הוא ויכוח שמתנהל, אי אפשר לעצור אותו, ויש לו חשיבות ציבורית. שמכירותי בנט, ממה שאני מכירה את האדם, הוא דובר אמת. מי משקר? אני רוצה לפני זה להגיד לכם, לשניכם, שאתם לא יודעים כמה אתם צודקים. אני, בשעות הרבות שביליתי עם נתניהו במסע ומתן להרכבת ממשלת אחדות על בסיס מדיני, עמדתי על כך שיש לו אובססיה בלתי נסבלת על התקשורת. הוא מבחינתו מוכן לסגור את גלי צהל, מבחינתו מוכן לסגור כלים אחרים, זה בכלל לא מעניין אותו, הוא רואה בהם אויב ומטרד, זאת האמת. ועדיין, אם הוא היה מקפיא את ההתנחלויות, היית נכנס לממשלה הזו. אבל הוא לא היה סוגר. לממשלת סגירת גלי צהל, לממשלת חוק הדחה. וכשר בממשלה היית מצביע נגד כל הרפורמות האלה בתקשורת. להפך, להפך, הרי אתם לא נותנים לדבר. כן, בבקשה. היה הסכמה מלאה שלא מקדמים אף חוק בלי הסכמה שלנו, ואתה מעלה על כל החקיקה. ולא היית צריך לחתום גם על סעיף התקשורת, כולל על התקשורת, כולל על התקשורת, ומה ש... אבל אנחנו הרי לא עוסקים בזה, אני רק רוצה לומר לכם שנתניהו באובססיה על התקשורת. אבל תגיד, אחד הדברים שנתניהו אמר באותה שיחה שבה הוא התבחין על התקשורת, הוא גם אמר בסוף, וזה היה באותה שעה שבו אנחנו גם נראה אחרי זה את הקטעים בווידאו, באותה שעה שאתה עמדת על בימת ועידת מפלגת העבודה, הוא אמר לנו on the record, אהלן וסהלן, אני עוד רוצה להכניס את המחנה הציוני, ואני שומר את תיק החוץ, כן, ליצחק הרצוג. אז הוא עושה את זה, הוא עושה את זה בגלל שבנט ובגלל ששקד שיגעו לו את הפסיכולוגיה בשביל הממשלה, ובגלל שהוא לא רוצה לחץ מירדן וקץ. אז חבר הכנסת הרצוג, ראש האופוזיציה, הנה בבקשה הבמה המכובדת עם ברק רביד כאן ואיתי, בוא תגיד בבקשה, read my lips, אני לא אכנס. תקשיבו, אחרי הוויכוח של היום, זה לא ברור, אני הרי כבר אמרתי. לא יודע, לא יודע, שנה ניהלת מדעים ותקפת אותו בצורה מאוד קשה באופוזיציה. אין מה לעשות, מכיוון שאני חשבתי שיש פה הזדמנות אזורית גדולה, בשביל זה צריך ממשלה אחרת. ההזדמנות האזורית נשארה גם עכשיו. תן
לענות. בבקשה. בשביל זה צריך ממשלה אחרת, בשביל זה צריך מצב שבו אפשר ללכת לצעדים מרחיקי לכת בשטח מול הפלסטינים, כדי להביא את המהלך האזורי. זה לא שם, זה נגמר, הוא לא מסוגל, זה מאחוריי לחלוטין. אז לא תהיה בשום סיטואציה, בשום תסריט, המחנה הציוני לא מצטרף לממשלה? התחלתם עם השאלות האלה, תקשיב. לא, פשוט תגיד. למה? תגיד את זה, למה זה כל כך קשה? מכיוון שאני רוצה להסביר משהו, אני עם הציניות הזה כבר גמר. זה לא ציניות, ברצינות זה היה הכי ציניות. אני ראיתי את הציוצים שלכם כל התקופה. חבר'ה, שיהיה ברור, היום לברור לכולנו, נתניהו צריך ללכת הביתה. כמה שיותר מהר צריך להחליף אותו. ואני מתכוון לעשות את זה. אני עדיין לא שמעתי קטגוריה. אולי זה בעיה אצלי בהבנת הנשמע, יכול להיות. לא, אין לך מה, אני כבר אמרתי, אני לא נכנס לממשלה הזו. אין לי כוונה להיכנס לממשלה הזו. ואני אומר לכם, נתניהו צריך ללכת הביתה. אז למה נתניהו מרגיש כל כך בנוח? כל פעם ככה לשלוף אותך כמו איזה שפן מאיזשהו כובע, ולאיים פעם על בנט, ופעם על זה, ופעם על ההוא. אבל זה נגמר, זה חוצפה, ותאמין לי, אתה ראית היום, הרי אם הייתם משדרים את כל דבריי במה שנאמר על ידי במליאת הכנסת, כולל ההתנפלות של הליכוד עליי, ושל נתניהו שהפריע לנאומי, הייתם מבינים שאנחנו במקום אחר. אז יאללה, תעשו סוויץ' בתוכנה ותעברו למקום אחר. טוב, אז אתה יודע מה, איפה אין סוויץ'? תישאר איתנו, תראה את הקטע הבא. יש מקום אחד שאין בסוויץ'. שם גם יש סוויץ', תאמינו לי. אז אני מדבר איתך. אתה יודע מה, פשוט בוא נראה את זה, פשוט בוא נראה, בבקשה. שלא עזר אף פעם, בוודאי זה לא יעזור לכם, כי כלב כבר קראו לי כלב. כלב הולך הרבה כבר קראו לי, זה לא עוזר, לא עוזר. אני לא זז לשום מקום, שום מקום. אני מציע אבל ממחר בבוקר, שכל אלה שקראו היום והשבו את הרצוג לפוטין ולארדואן, שחפצו להם בית אחר, לא אצלנו. טוב, זו השוואה מעניינת. לא, תשמע, זה... אבל ללא ספק זה יש אקשן, אבל חכה, אם אתה חושב שזה אקשן, בוא תראה את הקטע הבא. מעולם לא קראתי לבוז'י כלב, אבל מספר הפעמים שהוא קינה את עצמו כלב... חזר על זה, כן. הוא חוזר על זה כמה עשרות פעמים ביום, כדי לשחות אמפתיה ושיראו כמה הוא אומלל וכמה תוקפים אותו. ובבחיינות לא בונים מנהיגות. אני חושבת שגם הרצוג מקבל הנחה מאוד גדולה בטיפול בחקירות שלו, והוא כבר נחקר תחת הזהרה. מה אתה אומר? אני אומר שעל אלה מהדברים. על שניהם. אבל למה בוא נשאל את השאלה של שלי. למה אתה כל הזמן אומר כלב, כלב, כלב? מכיוון שיחימוביץ' אמרה עשרות פעמים, התראינה בלי סוף בטלוויזיה וברדיו, ואמרה כך, נתניהו זורק לו עצם כדי שהוא ירוץ אליו על ארבע ויחזור עם העצם, או משהו בסגנון הזה. עשתה השוואה ברורה אליי ככלב הולך על ארבע, מקבל עצם מרוטה או גרומה. אמרה את זה, מה זה אמרה את זה? כל כך הרבה פעמים שמה שהיא אמרה פה, בוא נאמר כך, זה שקר בוטה ולשון המטה. תגיד, למה היא התכוונה שהיא אמרה שעושים לך הנחות בחקירות? היא התכוונה להשפיל אותי, והיא התכוונה להשפיל את המפלגה בכל התהליך הזה. את רוצה? תתווכחי. אבל מה פתאום להשוות אותי לכלב הולך על ארבע? אני לא חושב שזה בכלל עניין של בחיינות. אני חושב שזה עניין של התנהגות. זה עניין של התנהגות. אני חושב שבשיח ציבורי, במפלגה דמוקרטית, שזה לא קל להוביל מפלגה דמוקרטית, יש גבולות גזרה מה אתה אומר. אחד הדברים אבל שאתה אמרת בוועידה, זה שהאנשים האלה שצעקו, וכיוונת את זה ליחימוביץ', לא צריכים להיות במפלגה הזאת. האם אתה חושב ששלי יחימוביץ' צריכה לעזוב את מפלגת העבודה? אני התכוונתי לקבוצה שעמדה שם. לא, לא, אני שאלתי, האם אתה חושב ששלי יחימוביץ' צריכה לעזוב את מפלגת העבודה? אל תגיד לי לא, לא, כי אתה רוצה תשובה מסוג מסוים. הקהל שמע ורע, קבוצה קיצונית אלימה שבאה לפוצץ את הוועידה. מי שלח אותה? קודם כל, הקבוצה עובדה על ידי אנשי יחימוביץ', זה ברור. אז האם שלי יחימוביץ' ואנשי צריכים לעזור לפלגת העבודה? העוזרת של יחימוביץ' עמדה בראש הקבוצה. אז האם שלי יחימוביץ' ואנשי צריכים לעזור לפלגת העבודה? אני אמרתי לגבי מי שבא לפוצץ ועידה, ולא היה לו את האומץ, לעמוד על במת הוועידה. ולהתווכח עניינית, אפשר להתווכח. הצעדים שהבאתי הם לא נטולי ויכוח, אבל יש דרך איך להתנהג. אחרי ימים שלמים של התקפות בתקשורת,
קומו, תעמדו מול הוועידה. תגידו את עמדתכם. ועידה דמוקרטית. ברק שאל, אז אולי חמש פעמים לא עזרו, אני אנסה הפעם השנייה. אני אנסה. שלי יחימוביץ צריכה לעזוב את מפלגת העבודה. תקשיב, כי ההישג היה ברור, ואני קיבלתי מנדט, וקיבלתי תמונה גורפת, ואני אומר דבר כזה, אני לא בא כאן כדי לפתוח באש על שלי יחימוביץ, אלא כדי לעקור משורש התנהגות שהורסת את המפלגה. אז אתה יודע מה, אז בוא נלך לקטע השני. למה שאדם, למה שאדם יסכים לתמוך בנו, אם כל היום הוא רק רואה את הביטויים האלה על ראש המשרד. היא אמרה שעשו לך הנחות בחקירה, חקירה שצריך לומר נסגרה, התיק נסגר. חוצפה שלא תאמן. למה התכוונה? בתוכנית שלכם. נכון. תשאל אותה. אתה יודע למה התכוונה? תשאל אותה, הרי אחר כך היא נמקה והתפתלה שהתכוונה לזה שאני לא יכול לתקוף את נתניהו. אני באופן עקרוני, תבחן את כל הקריירה שלי. לעולם אני לא הולך על העניין הזה שמישהו נחקר בפלילים כדי לתקוף אותו פוליטית. אני מעדיף להתווכח עם נתניהו עניינית, כמו שהיום עשיתי מולו במליאה, בגאון ובנחישות. אז האם אתה חושב ששלי יחימוביץ' מחבלת בעבודת המפלגה, מחבלת בעבודת האופוזיציה, והאם לאור זה אתה חושב שהיא צריכה לקום וללכת? אני חושב שהגיע הזמן שהיא תחדל מלתקוף את יו"ר המפלגה ותתלכד ותהיה חלק מקבוצה ומצוות שרוצה להפיל את השלטון. וגם אם יש לה ויכוח על נושא כזה או אחר, יש דרך וסגנון איך להתייחס אליי כמי שעומד בראש המחנה, ואיך להתייחס למפלגה ולשיאה. אוקיי, חבר הכנסת יצחק הרצוג, ראש האופוזיציה, תודה רבה שבאת אלינו. אולי שבוע הבא ראש הממשלה? אולי? יכול להיות. אני רק אגיד לך משהו, אנחנו מזמינים את ראש הממשלה נתניהו לבוא גם לשבת בכיסא הזה, וגם לדבר קצת על תקשורת, אולי נדבר גם איתו על שלי יחימוביץ'. אולי, מי יודע. נראה. תודה לך. תודה. תודה לכם. מעברון, ואנחנו ממשיכים. חופש הביטוי במערכת ציבורית של תאגיד ציבורי, זה גובל בהחלט בטוטליטריות של רצון השלטון לבוא ולהעביר את המסרים דרך כל מיני ביתים של מסרים שיעברו ישירות לאוכלוסייה. אנחנו לא שם. מה אתה אומר על זה? אמרנו טייק 2067. תראה, אני אגיד לך, גילה גמליאל, דרך אגב, הרבה התמקדו בישיבת הממשלה האחרונה באימותים של גלעד ארדן ובנט ושקד. נכון. על אחת באמת, אחת השרות היחידות, הנציגים היחידים של הליכוד בממשלה, שבאו ואמרו משהו אחר, זו גילה גמליאל. אפילו קיבלה ציוץ תמיכה מבוגי יעלון. מבוגי יעלון, כן. אתה יודע, שזה די מדהים, שבסוף לזה זה מתנקז, לאט לאט, עוד אחד הולך, עוד אחד הולך, עוד אחד הולך. היום נשארו רק גלעד ארדן וגילה גמליאל שמעזים לקום ולומר איזה משהו. נכון. ואולי זה גם זה אומר שבקרוב גם הם לא יהיו. זה נכון, ואתה יודע, גילה גמליאל ומיר רגב לא מפספסות ההזדמנות, מה שנקרא, לתקוע אחת לשנייה. הם לא אוהבות אחת את השנייה לשון המעטה, אז אנחנו נזכרנו בעוד איזה קטע או שניים מעבר. כל אחד וכל אחת והסגנון שלה, אני חושבת שאת האנרגיות שקיימות במשרד התרבות, אם אפשר היה לתעל אותם בהקצאת משאבים נוספים, זה היה פותר את כל הבעיות. טוב, היא נסעה לריו. כן. שם המשאבים עכשיו. אתה יודע, אני שמעתי בהתחלה שהיא הרי לא יכלה להיות בטקס הפתיחה, היא המציאה איזה משהו בגלל שזה בשבת, והמלון פה והמלון שם, שזה רק מראה לך שמכונת הספינים הזאת לא מפסיקה להניב, אבל שמעתי עוד דבר שבכלל היא תהיה שם, מירי רגב, רגע, שמעתי שמירי רגב תהיה בכלל שבועיים וחצי בברזיל. נכון. אז מה, היא כאילו סיבה לעצמה לדרך, אתה יודע, חופש. אני לא יודע, מה, כן, כבר אתה אומר למה שלא נהנה קצת. כן, למה שלא נהנה קצת. אגב, מה אתה חושב? זה כבר עבר את ה... זאת אומרת, מירי רגב הגיע לרמה מצוינת של פופולריות, מקום רביעי בליכוד. אתה חושב שיש איזו נקודה שזה יעצר, או שבחירות הבאות נראות את הדבר יותר? האם יש למישהו ספק שבפריימריז הבאים בליכוד מירי רגב מספר אחד? אני חושב שמי ש... אין צל של ספק. מתי זה יימאס על הזוג בבלפור, שיראו שהיא קרובה מדי? תראה, בינתיים יש שם סוג של כימיה טובה, וככה כל צד מבין מה הצד השני רוצה, וככה זה נהנה וזה לא חסר. היא קיבלה תקציבי לשכת הפרסום הממשלתית, קיבלה עוד איזה נתח ממשרד החוץ. כל עוד אפשר... והיא מתייצבת להגיע, אתה יודע. היא הקוניס של הכנסת הקודמת. הקוניס, מי יודע שם? עם כל הכבוד להקוניס, היא הרבה יותר מתוחכמת מהקוניס. הקוניס היה סוג של טוקי, היא הרבה יותר סוג של ינשוף. הבנתי. נשמע מעניינת. אוקיי, תקשיב, אנחנו עוד מעט נצא לפגרת הקיץ, אחרי כנסת, כנס באמת כמעט מטורלל לחלוטין. ניקח נשימה, נראה מה היה בסיכום החקיקה של היממות האחרונות בכנסת. לילות לבנים מוציאים מהח"כים הרבה דברים מעניינים.
האמת היא שמי שיצביע נגד, נגד התקציב הדו-שנתי הוא יהיה צודק. ומי שיצביע בעד התקציב הדו-שנתי הוא גם יהיה צודק. השאלה רק איפה יהיה הרוב. השר יובל שטייניץ, אני יודע שאני מפתיע אותך קצת, נכון? לא ידעת שגם במה שהם לומדים בליבה כתוב שצריך ללמוד עבודה. תראה את האבסורד. אתם קראתם בעיתון, היום מה שקראתם בעיתון, זה מה שמטריד אתכם. לא החוק ולא ירושלים. שמה אם נתניהו רוצה לסגור ובעצם עושה פה איזה קומבינה. אבל אנחנו עושים פה, אתם יודעים שזה לא נכון. ואני מודיע כעת שהאופוזיציה כולה תומכת בכך שהממשלה כולה תצא לחופשה. אנחנו מפרגנים לכם. צאו לחופש, תנו לציבור חופש מכם. אני מוחה שהקטע של כחלון שאמר שהממשלה זקוקה לאשפוז לא נכנס. כן. מחאה. תגיד, אבל מישהו אמר לי, זה נכון, זה בהתחלה הרי היה שודר, נכון, בגלי צהל, בתוכניתו של רינו צור, נכון, הציטוט הזה. נכון. והרי אחרי זה רינו צור אמר שאולי בעצם זה לא נאמר, וזה רק מוכיח שצריך באמת לצאת לחופש. כולם צריכים לצאת לחופש. כולם צריכים לצאת לחופש. אגב, מה אתה אומר על סיפור הנעלם שלנו? לא דיברנו עליו. הוא כבר בחופש יודע מהזה. הוא כבר יצאו את החופש מוקדם. אבל פי הנתונים של, לדעתי, המשמר החברתי של הכנסת, הוא מקום אחרון בהצבעות, מקום אחרון בנוכחות, הוא בקמפיין. אבל תראה, לא מעניין אותו. לא, אבל זאת בדיוק האסטרטגיה שלו. האסטרטגיה של יאיר לפיד היא לעצבן כמה שפחות ישראלים, לא לתת הזדמנות לנתניהו לתקוף אותו, להגיד שהוא ככה, להגיד שהוא ככה, וככה לצלול, לצלול, לתת לאחרים. אתה יודע, כי אתה רואה את האיש הזה שהיה פה היום, חבר הכנסת הרצוג, ראש האופוזיציה, והוא באמת נאבק, יש שיגידו, בפחות הצלחה, יותר הצלחה, אבל הוא לפחות כאן, הוא עושה משהו. לפיד, אתה לא רואה אותו בכנסת, ברק, הוא לא מגיע לכאן, וגם כשהוא מגיע, זה לא בשביל הנוכחות במליאה, אלא בשביל פגישות פוליטיות. אני לא בטוח מה שנקרא, מה יותר טוב לאינטרס הציבורי. זה גם נכון. אם כבר אינטרס ציבורי, אז בוא נראה את הקטע הבא. הכנסת, אמרנו, די ריקה, וזה נותן לאחמד טיבי הזדמנות להקל קצת. למחטף משלו. קשה. שוכרן, ראיס אלג'לסה. עמד לי שאני מסתכל ויש רוב דובר ערבית במליאה, אז יכול להיות שמצב הדברים שצריך להיות שבמצב כזה אפשר לעבור לערבית, אבל אנחנו עוברים להצבעה, רבותיי, מי בעד הקמת מדינה פלסטינית? זה יעבור. אגב, כמה בעד הקמת מדינה פלסטינית, אם כבר לוקחים את זה למקום רציני? אם לוקחים את זה למקום רציני, לדעתי, אני לא חושב שיש לזה רוב בכנסת הנוכחית. טיבי, ג'בארין. לא, אני חושב ש... אבל בואו נזה, בקואליציה אין לזה רוב, צריך לשים דבר, אין לזה רוב. נתניהו במיעוט, לדעתי יש איתו אולי עוד שניים, שלושה חברי כנסת, כן. ובזה זה... מה שמעלית... בעיקר בתוך הליכוד, כן, אולי זה הוא, הנגבי, ואולי שטייניץ ביום טוב. מה שמעלית השאלה, אתה יודע, מדי כמה חודשים, ואולי עם זה נסיים, כי אנחנו מסתכלים כזה קדימה, לאן הולכת הממשלה הזאת? דיברנו על התקשורת, שזה הנושא שבאמת מטריף את ראש הממשלה, ואני רוצה לדבר איתך רגע על נושאים חשובים, אתה יודע, תהליך מדיני, אולי מלחמה, אולי דברים אחרים, מבצע כזה או אחר. לאן הולכת הממשלה הזו בכל מה שקשור לעניין המדיני? נתניהו אמר ועידה אזורית, דיבר על הזדמנות פז, על תוכניות חדשות. זה הולך לאנשהו? טוב, הרי זה ברור שזה... אתה בר סמך, אני בענייני ירושלים. עזוב, תשמע, כבר לא צריך להיות בר סמך לעניינים מדיניים כדי להבין שזה הכל קשקוש בלבוש, כן? זה, אתה יודע, אין מה, בוא, כבר... תקשיב, אנשים לא משתנים. זה כמו נושא, אגב, זה כמו נושא התקשורת. 7 שנים נתניהו ראש ממשלה. היה יכול לעשות את הרפורמה בשנה הראשונה. לא עשה. בשנה השנייה לא עשה. בשלישית, ברביעית, בחמישית, בשישית, השביעית. מישהו באמת חושב שהוא יעשה את זה בשמינית. יותר טוב לו שיהיה לו את האיום של רפורמה בתקשורת מאשר את הביצוע שלה. וגם כאן, יותר טוב לו לדבר על תהליך מדיני מאשר באמת לעשות משהו. אז אתה אומר במשפט נעשה ועידה אזורית, יש הזדמנות פז, החלק הראשון לא נכון, החלק השני לא יהיה. בדיוק. הבנתי. טוב, ועם זה נסיים זוג אופרת, בשבוע הבא אתה תהיה כאן עם עמית, אם הוא יתפנה סוף סוף מהעיסוקים שלו ויבוא לעשות, אתה יודע, לעבוד קצת. בדיוק. זה יעזור לכולנו. בדיוק. להתראות בינתיים, תודה לכם. ביי ביי.